זאת אומרת, נותן לו פטיש, אנחנו ממשיכים חלק ב', רבותיי. זה הכל בגלל הוואטסאפ, אנחנו רוצים שיהיה להם גם, שישמעו מחילה מכבודכם. בקיצור, מה אומר לו הרשע הזה? אמר לו אותו שזה בית הבראה, בוא אחריי, נתן לו פטיש, והוציא אותו לאדמת ראשים, אמר לו, אתה רואה פה, אני רוצה 2 מטר על 2 מטר, בור, ועומק של 2 מטר. יש לך שעתיים לחפור כאן בונקר. כן? כדי שהחיילים שלנו יכולים להתחבש אם יש את ההפצצה של הרוסים. אם תגמור את העבודה בזמן שנקבתי לך, אתה חוזר למטבח. ואם לא, אתה לא חוזר למטבח. בקיצור, מה הוא רוצה להגיד לו? אתה לא חוזר לעולם למטבח. אומר, רבי שמעון, עיניי חשכו, ליבי החסיר פעימה. איך בחור צעיר כמוני ועדין יכול לחפור באדמת ראשים עם פטיש קטן, גם עם פטיש גדול, זה לא חשוב. 2 מטר על 2 מטר בעומק 2 מטר. אפילו שדה קטן אני לא יכול לעשות. נשאתי את עיניי, ביקשתי מבורא עולם, ריבונו של עולם תחון אותי. צווה ברכתך עליי. הרי מובטח שמזונותיו מצויים לו ברווח ובכבוד כל ימי חייו. זה עיקרי חיים, ריבונו של עולם. אני נער צעיר, על זה יקרה כל ימי חייו. אבל אני מאמין בך ריבונו של עולם, תראה לך ב-100%. לא ערכו דקות ולידו חלפה מסעית, היה שם חיילים נאצים, שראו אותי עומד עם פטיש ביד, רתחו מזעם. אפילו לא יודע למה. הם החלו לזרוק עליי ירקות רבים, תוך כדי נסיעתם הם המטירו עליי, לעברי מלפפונים, עגבניות, תפחי אדמה, גזרים. אספתי את הכל. היה לפחות 3-4 ארגזים מרוב שזרקו עליי. טוב, שמתי אותם יפה, ליד איפה שהייתי צריך לחפור את הבור, והמשכתי להתפלל. ראיתי את ההתגשמות של מזונותיו, מצויים לו ברווח מצוין. ועוד באיזה רווח? אבל עדיין רחוקה ישועתי, ככה אמרתי בורא עולם. אני, כן, אמנם מזונותיי, עכשיו יש לי הרבה ירקות והכל, אבל ריבונו של עולם, איך אני אחפור בונקר של 2x2? תעזור לי ריבונו של עולם. הביטחון לא מש ממני, ככה הוא מספר. שמעו אותו רבותיי. הוא מדבר עם השם כמה דקות ומופיע לו מסעית נוספת שהיו שם חיילים פולנים כשראו את כמות הירוקות של שמונחת לפניי ביקשו ממני לתת להם את הסחורה. השם, כך אומר רבי שמעון, נתן בי דעת להעמיד פנים כמפקד. אמרתי להם, הקצין של האס-אס אמר לי לשמור על הירקות לא לתת, רק למי שחופר פה בור של 2 מטר על 2 מטר בעומק 2 מטר. החיילים האלה היו ממש רעבים והלכו הביאו עטים וכל מיני עטי חפירה וכו'. אומר רבי שמעון, אני לא נקפתי אצבע. חצי שעה 40 דקות כל הבור היה מוכן. פלא פלאים. הכל היה בשפע בכבוד וממש ראיתי את יד השם. בעיניים דומעות ומתרגשות, פניתי לכיוון המטפח, קראתי למפקד הגרמני שיראה במו עיניו את הבור הקרוי. המפקד לא האמין, למראה עיניו. הוא בעצמו לא יכול לעשות דבר כזה. אמר לו, איך אתה ילד, הצלחת לנער צריך, הצלחת לכרות בור כזה עצום באדמת ראשים בעזרת פטיש. אמרתי לו, ריבונו של עולם, עזר לי, יש לנו הקדוש ברוך הוא עוזר לנו. הוא אומר לי, תמיד ידעתי, כך אומר לו הנאצי, תמיד ידעתי שאתם היהודים, השם שומר עליכם. והחזיר אותי למשמרת במטבח. ככה בחסדי השם, המשכתי לעבוד עד סיום המלחמה, והחלטתי החלטה נחושה, הבטחתי שאם אני יוצא בעזרת השם מגוב הראיות הזה, אתמיד כל ימי חיי לברך ברכת המזון בכוונה, ואודה למי שנתן לי מזונות ברכב ובכבוד. ואכן, כפי רבותיי שעיניכם רואות, אני משתדל לשמור על הבטחתי, וברוך השם, גם השם פה עזור לי בארץ.
הקדוש ברוך הוא עוזר למי שברך ברכת המזון מילה במילה. לכן רבותיי, אתם רוצים לבקש בקשות, רוצים סגולות טובות, זה הסגולה האמיתית. זה הסגולה האמיתית, דבר ברכת המזון מילה במילה. רבותיי, ברוכים תהיו, חזק וברוך.